אז אני אנסה לתת לכם כמה טיפים באמת לחיים על מנת לשמור על אורח חיים בריא וספורטיבי, או לפחות לאפשר לכם דרך הספורט לעשות המון המון דברים בפן העסקי ובכלל. אז הדבר הראשון זה לדעת האם אתם אנשים של בוקר או של ערב. יש אנשים שבאמת קשורים והם לא מסוגלים לקום בבוקר, זה משגע אותם, זה קשה להם, הם פשוט לא יכולים לחיות, בדיוק כמו אחי. אז המטרה שלך קודם כל לדעת האם אתם אנשים של בוקר או ערב, ולהתאמן פעמיים בשבוע. אבל לפני האימון, תרשמו לעצמכם ביומן את האימונים הקבועים, כי מה שלא רשום ביומן פשוט לא קורה. עכשיו, לפני שאתם בכלל רצים לעשות מרתון ורצים לכל מיני דברים, לרשום ביומן, לקבע את זה. הטיפ הנוסף החשוב, אולי אפילו יותר, זה לחפש חבר שהוא אולי קשה לו, או שהוא מספיק משוגע כמוכם לעשות את הספורט. אם אני צריך לקום בשש בבוקר וללכת לשחות ולהתאמן, לא בטוח שאני אגיע, למרות שיש לי משמעת עצמית מאוד גבוהה. אבל אם אני אקח עוד חבר יחד איתי, ואני מחויב לא רק לעצמי, אלא במיוחד לאותו חבר ששחה איתי כרגע, ג'וש, אז אני אגיע, אני אופיע בבוקר גם אם אין לי כוח, וגם אם לא בא לי. אז תמצאו לעצמכם חבר, תקבעו זמנים קבועים, והתהליך והשינוי שלכם, של ביזנס ופלז'ר, יתחיל ממש עכשיו.